לציין את הפסח בחברת ערבים, את החג הארור הזה, הנורא מכולם. הנוף פה מדהים, השכנים פה טובים, ובכל זאת מכל המקומות בעולם, חלקם שואלים אותי, מה הפסח אומר? לך תסביר עכשיו, כבר אין לך כוח. תתאמץ קצת, מירון, נסה להיזכר. אני מנסה עוד לשכוח. סיפור על חבורת מאגרי עבודה שמצאו את עצמם בתחתית הסולם, סיפור על מערכת יחסים עבודה בין אליטה לבין בררה, מנהגו של עולם. מוחמד הסודני אומר לי לא מזמן שהוא רוצה לבוא לבקר בישראל. אתה יודע מה קורה בישראל של 2021? אני שואל. אני בסך הכל שמאלני מסריח, אבל אותך, אני אומר לו, יהפכו שם למחבל. לספר לו על ילד בחולצה לבנה, שממתין שיתחיל כבר החג הכי כיף, ולספר על אותו אלוהים ששוחט ילדים, לספר על אדם ששוטף את הנילוס, לספר שאפילו כשפרו כבר התחיל להראות סימני התשה, אלוהים לא מוותר, הוא מקשה את עורפו רק כדי לצאת במכה חדשה. לספר לו שגם בלי המכה העשירית, אפילו אם עצרנו בתשע, כל הילדות שלי חגגתי סיפור של פגיעה בחפים מפשע. לספר איך אנחנו יושבים כל המשפחה, אני ליד הפסנתר. איך שמחנו ושרנו ואפילו השארנו כוס לאליהו. מי זה אליהו? לספר? על אותו אחד שזכה בתהילה בתור הרוצח המהולל מהר הכרמל, ששחט 400 איש רק בגלל שהם בחרו איזה דמות אחרת לקרוא לה אל? לספר לו שאומה שוחרת שלום זו אמרה שמרגישה לי כמו כשל לוגי? כשרוצחי המונים ושוחטי ילדים מקבלים מעמד של דמות מיתולוגית? והירדנים פה, בחוש על יד, לספר להם על הפלא? איך כל שנה דווקא בחג החירות פלסטין הופכת לכלא? לספר להם שבזמן שמיליוני יהודים חוגגים איזה חירות מדומיינת, קילומטרים ספורים משם ילדי בית הספר עומדים מול פלוגה משוריינת? ומה עם אירון? ומה שהוא עשה בצבא? כשהוא עוד היה בסדר? לספר להם שהלוואי שהסיפור הכי גרוע היה מסתיים רק בסגר? לציין את הפסח בחברת ערבים, את החג הארור הזה, הנורא מכולם, הנוף פה מדהים, השכנים פה טובים, ועדיין מכל המקומות בעולם. חלקם שואלים אותי מה הפסח אומר. לך תסביר עכשיו, כבר אין לך כוח. תתאמץ מירון, תנסה להיזכר. אני מנסה עוד לשכוח. איך ילד קטן בחולצה לבנה, שחיכה שירשו לו לשמוח, לא שם לב איך שנה ועוד שנה ועוד שנה. איך שוטפים לו לאט את המוח? לציין את הפסח כחג של חירות מחשבתית, של שבירת מוסכמות, של זניחת נרטיבים. לציין את הפסח כחג של גמילה ממילים ומעבר למוד פרו-אקטיבי. להיות שוב הילד שמקשה קושיות, שמציף בעיות, שאומר שככה לא יכול להיות. להיות שוב הילד ששואל שאלות ואף מבוגר לא עונה. להיות זה שלא שואל יותר מה נשתנה, אלא מה אני יכול לעשות. כדי שזה כבר ישתנה.